וואלה. נהדר וחשוב ויפה, שהידמד ונמרוד יחשבו על זה. מקסים, הלוואי והיו כאלה הרבה. זה היה בסוף הקיץ, האוויר היה חמים, הוא רכב על אופניים, לה היה מבט תמים, הם הביטו בעיניים, וידעו זאת אהבה, והשמש בינתיים נעלמה בים, בים הוא הזמין אותה לגלידה, היא ביקשה קפה הפוך, הוא לקח אותה הצידה בחיוך, חיוך.